חברים וברוכים הבאים, וכאן עוד פרק של יצחק המלך. אז בואו נתחיל. היום עוד פעם נעשה ברול סטארס, תסתכלו איך אני עושה את זה. די קולט מאוהב. הנה, תסתכלו אם אמרו לראות אותם. יופי. בואו נראה מה אני רוצה. הופ, לא סולו, סליחה. לא, סליחה, זה לא איזה, הנה. אני רוצה זוג. עכשיו אני אעשה משחק. יש לי את הדמויות שלי, זה שלי, ניטה, פרימו, פני, ג'סי ולא זוכר מי עוד היו שלו. אני עכשיו כבר מחיר בזוג. תסתכלו, עכשיו תגיבו עכשיו בדיוק, תעצרו את המסך ותגיבו עכשיו בדיוק מי ינצח, אם אנחנו ננצח. הופ הופ הופ. יש. אז אם כתבתם שאני לא אנצח, אז אתם כתוב למטה נהנית עד כה, כן. נמשך. תסתכלו, אם תוכלו לראות בצד, יש רצף ניצחונות ו15, 9 גביעים ועוד. חברים, אני רוצה דיר במיוחד. הופ, סליחה, זה יצא לי. אוי, נו באמת. נו, חברים, סליחה על הרגע הזה, זה פשוט עצר לי לשנייה ולא יודע מה קרה. מוזר. איפה זה היה? חברים, אני לא יודע מה קרה רגע או משהו, אבל אתם יודעים, צר לי. אז כאן סיימנו את הסרטון שלנו, שלי, כאילו, שאני יצרתי אותו. אז כמו שאמרתי לכם, הדמויות שלהם שלי, ניטה, פרימו, פוקו, ג'סי, פני. אז את פרימו שדבר, אני צריך עוד יהלומים פשוט. אז חברים, כאן סיימנו את הסרטון, ביי.